לששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, כתוב בעשרת הדיברות. לא ששת ימים תשב בישיבה ומישהו אחר ישלם את החשבונות, לא ששת ימים תקבל קצבאות, לא ששת ימים יעבוד החילוני מהבוקר עד הערב כי הוא חמורו של משיח. אנחנו לא חמורו של משיח, אנחנו היינו חמורו של משיח יותר מדי שנים.